האם חרדה זה לכל החיים? בואו נדבר על זה. אז הרבה אנשים שואלים אותי, תגידי, כל החיים אני אהיה עם החרדה הזאת? זה אף פעם לא יעבור לי? אז קודם כל חשוב לי להגיד שחרדה זה מנגנון חשוב מאוד, ואנחנו ממש לא רוצים להיפטר ממנו, אנחנו לא רוצים להיות בלי חרדה בכלל, אנחנו לא רוצים לעשות דברים לא אחראיים, לרוץ לכביש, לגעת בדברים חמים, או בכלל לנהוג בפראות. אם לא תהיה לנו חרדה, תחשבו על זה, אנחנו ממש נשים את עצמנו בסכנה. אז אנחנו לא רוצים להיפטר מהחרדה עצמה, אבל אנחנו כן רוצים לדעת לנהל אותה. הבעיה היא שבאמת כשחרדה משתלטת לנו על החיים וקובעת לנו מה אנחנו נעשה ומה אנחנו לא נעשה, ואם אנחנו נצא לאנשהו או לא נצא כי אולי יהיה לנו התקף חרדה, אז פה באמת אנחנו כבר בבעיה. אז מה עושים? לומדים בעצם לנהל את החרדה. כי החרדה היא תגובה בעצם פיזיולוגית, תגובה מאוד מאוד טבעית לזה שפתאום יש איזשהו מצב שהמוח שלנו מפרש אותו כסכנה. אפילו שאולי הוא בכלל לא סכנה. כן, זה לא סכנה שאני אלך עכשיו למסעדה עם חברים. אבל המוח שלי מפרש את המצב הזה כסכנה, כי אולי אני ארגיש שם לא טוב, ואולי תהיה לי איזו חרדה חברתית ואני אחשוב מה יגידו עליי, והמצב הזה נתפס במוח כמסכן ואני מתחילה להרגיש לא טוב. אז מה שיקבע זה בעצם איך אני מגיבה לחרדה, איך אני מתנהגת כשהתסמינים האלה קורים לי. האם אני נבעלת ובורחת ונמנעת, או האם אני יודעת איך להגיב ואני מבינה שזה טבעי ואני יודעת איך להשתלט על החרדה הזאת, ואז לאט לאט התסמינים יעברו. וכן, יכול להיות שאני אחיה עם איזשהו סוג של חרדה. יכול להיות שאני בן אדם יותר רגיש, ויכול להיות שמצבים יותר יאתגרו אותי, אבל עדיין זה לא יפגע בי, וזה לא יפגע בחיים שלי, באיכות החיים שלי. אני אדע לנהל את המצבים האלה, וזה מה שחשוב, ואת זה לגמרי אפשר ללמוד בטיפול.